שתי נשים חרדיות, עומר ינקלביץ' ומיכל צ'רנוביצקי, התמודדו בבחירות הקרובות על מושב בכנסת. שתיהן יעשו זאת במסגרת מפלגות לא חרדיות. הרשימות החרדיות עצמן נותרו פעם נוספת על תהורת הגברים. מדוע? התשובה לשאלה תמונה בדבריהם של שני חברי כנסת מכהנים ברעיונות מהתקופה האחרונה. אריה דרי, יושב ראש ש"ס, שטען שהציבוריות היא לא מקום שמתאים לנשים. ואורי מקלב מיהדות התורה, שלפיו ההלכה סבורה שזה לא צנוע. צניעות אינה אחת ממצוות התורה המפורשות. זוהי מידה טובה שמקורה המפורסם ביותר הוא בדברי הנביא מיכה. יגיד לך האדם, מה טוב ומה אדוני דורש ממך, כי מסות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוהיך. רוב הפרשנים הסבירו את הצירוף הצנע לכת כהוראה להימנע מרהבתנות נפשית וחושפניות גופנית, ופתחו את הדלת לאינספור מנהגים שמנסים ללכת בדרך הזו. הרמב״ם, למשל, פסק במאה ה-12, שבה נשללה מנשים רבות הזכות לחינוך, כי המלוכה נועדה לגברים בלבד. הוא גם גרס כי אין זה ראוי שאישה תצא לרחוב או לשוק יותר מפעמים ספורות בחודש. בימינו, לעומת זאת, נשים הן המפרנסות העיקריות דווקא בחברה החרדית. כלומר, ההדרה של נשים מהזירה הציבורית לא נשענת על עיקרון דתי בלתי משתנה, אלא על ההנחה הפשוטה שמנהיגה אישה היא דבר לא מקובל. אבל המקורות מוכיחים שזה לא תמיד היה כך. היכן? בתלמוד, שמשבח את שלומציון המלכה על גשמי הברכה שירדו תחת שלטונה. ואפילו בתנ"ך, שמספר כיצד שקטה הארץ 40 שנה כשדבורה הנביאה ישבה בכס השופטת. לפי רש"י, גדול פרשני המקרא, הצניעות אינה תלויה בבגד או בתפקיד. על הצנע לכת הוא כותב שזוהי דרכו של האל להורות לאדם שבבואו לתקן את דרכיו, עליו להתרחק ממחוות רעשניות ולפנות להתבוננות פנימית, בסתר נפשו, בענווה. נדמה שאין דבר שחוטא לתפיסת הצניעות הזו יותר מאשר קביעות פולשניות, קולניות ובטוחות בעצמן, שנשים בפוליטיקה זה לא צנוע.